מוקדם יותר בהיכל נוקיה, קווינסי לואיס, אקס יוטה ג'אז, אקס מכבי תל אביב, פגש עם אולימפיאקוס את מכבי. טיוס אדני עשה קריירת NBA בינונית, עונה טובה בסקרמנטו. עשה קריירת... מכללות טובה מאוד. כן, וקריירה אירופית נהדרת שקהלה תואר עם קזלאוסקס, המאמן שלו באולימפיאקוס וז'לגיריס, אבל נראה פשוט זקן במשחק הזה. וזאת הייתה בעיה גדולה לאולימפיאקוס. בצד השני, מכבי נהנתה מהמשחק הטוב ביותר של וויל סולומון עד עכשיו, לא רק בנקודות, אלא גם באסיסטים. אנטוני פארקר עם משחק קשה, הרבה מאוד עבירות, יצא בשלב מוקדם, ברבע השלישי יצא מהמשחק כמעט לגמרי, וזה שחרר כנראה את החרצובות של סולומון, הוא הרגיש שהמשחק עליו, אפילו העווה הזה, סחורציאנידיס, שכרגיל היה מאוד דומיננטי, אבל מעט דקות בגלל עבירות, לא יכול היה לעצור את התנופה של סולומון הריץ בעיקר ברבע השלישי. בהקשר שאנחנו נמצאים בו של משחק NBA, אז שחורצנידיס זה שחקן שכבר שלוש שנים מדברים עליו, כי כמו שהוא נראה היום, הוא נראה גם לפני שנתיים ושלוש כשהוא היה בן 18, לא שהוא מבוגר היום, אז הם חשבו שהוא יהיה השק הבא. בחרו אותו בדראפט הקליפרס, אבל אנחנו רואים פה את השגיאה הזו של אסף דוטן שנכנס וישר עשה את העבירה שכמעט נשלח עליה לאנשהו מפיני גרשון. בכל מקרה, שחורצנידיס מחכים עדיין ב-NBA לראות האם מדובר בתופעה שתוכל להשתפר וקצת להרזות, וכדי שהוא יוכל... כן, הבעיה, אבל אתה יודע, שחורצנידיס הוא 2-6, זאת הבעיה העיקרית, ואם הוא ירזה אז הוא עוד שחקן 2-6 שאין לו כליה מבחוץ, ואין לו, בעצם הדבר היחיד שיש לו זה פוסט-אפ מובס. זה די בעייתי. אני לא רואה כרגע איך הוא נהיה לשחקן NBA. סולומון, הרבע הטוב ביותר שלו היה הרבע השלישי, עם 14 נקודות. וכשהוא בזון, זה באמת, באמת שחקן NBA, ביכולות האישיות שלו, אין בכלל שאלה. קרפני נכנס וישר קיבל את האסיסט הזה לשלשה, אסיסט מסולומון. בוצ'יץ' הרגיש את הפציעה שלו היום. כן, כן, הוא היה לא טוב, לא קלה, זה, אבל עדיין ריבאונדים, אסיסטים, הוביל את מכבי בשני התחומים האלה. ניקולה בוצ'יץ' תורם גם ביום לא טוב. אולימפיאקוס הייתה קרובה כל הזמן, אבל בעצם לא איימה אף פעם. היא שמרה רע מאוד. קווינסי לואיס שחגג בצד אחד, בצד השני נתן לסולומון לעשות מה שהוא רוצה, ולמכבי תל אביב הספיקו ריצות קטנות. עוד שחקן שלא הזכרנו בכלל, היה לו משחק יוצא מהכלל, זה שרון ססון עם 16 נקודות ו-100% מהשדה. ודיברת על וויצ'יץ', הנה הדברים שהוא עושה, המסירה הזו לססון, גם כשהוא על רגל אחת, והמהלך הזה, מהלך NBA ללא ספק בכלל. מכבי תל אביב זורמת, רצה כשאפשר, קצת זריקות חפוזות של וויל סולומון משלוש על אדני מיותרות, אבל יש מהלכים יפים בהתקפה של מכבי, כמו הבן שניים. בפי ראוס, עכשיו זיזיץ, ויופי של מסירה, יופי של מסירה של בויצ'יץ', אסיסט גדול. מחפשים רכז למכבי תל אביב, יש מספר 7, ניקולה בויצ'יץ'. שחקן נבחרת קרואטיה, זיזיץ. יפה, השופט מאשר את הסל הזה, עבירה של אדני. סלמון אמר לאדני, אתה יודע מה, אתה זריז, בוא נראה לך שגם אני יודע לרוץ. אדני מזייף לו פעם בהגנה, הנה הוא זורק מבט לימין, סולומון גם יש לו צעד ראשון די מהיר, אבל זה מה שסולומון צריך יותר, יורה. זיזיץ'. כדור הזה נכנס, סל ועבירה. סולומון פורח. מה, סולומון יש לו גם יתרון גובה על אדני, ואדני שומר כוחות להתקפה, יורם, אין מה לעשות, הוא משקיע המון בהתקפה, מכבי לוחצת אותו, ובהגנה הוא נותן לסולומון לעבור, מלווה אותו, ואין מספיק עזרה מתחת לסל אצל היוונים. זיזיץ' בחוץ שומר על בויצ'יץ' וכל ה... שיליון, 4 דקות ו-4 שניות לסיום הרבע הראשון. פארקר עכשיו. יופי של סל של פארקר עם הלוח. פופולוס, אדני משתולל קצת ומאבד את הכדור במסירה רעה. הנה בורשטיין. עולה לזרוק. איזה יופי של צהל. איזה יופי של צהל.
מכבי צריכה לשפר במהלך המשחק, וכמה טוב לראות את טל בורשטיין, מלא ביטחון, פשוט בתקופה יוצאת מן הכלל, זה עדיין של טיו סדני, והולכת לרוץ בצד שני. הנה בורשטיין! עוד שתי נקודות נהדרות של בורשטיין, והעבירה של רנלדה סייבוטיס. ובורשטיין ילך לקו העונשין, והמאמן הליטאי של אולימפיאקוס פיראוס למהר לקחת פסק זמן, כאשר אנחנו 22 שנים. בורשטיין כעת, מוציא לכדור לפסטו. נפתח על הסל פארקר, אסיסט גדול של פסטו. יופי פסטו! נשמור! זה 7-23, דקה האחרונה לרבע הזה, זהו. חציס. חציס מסדר לעצמו מה שהוא חושב, אין דעת זריקה. יהיה עוד פוזיישן אחד למכבי, הכדור הזה נכנס, עוד אסיסט יפה מאוד. הגנה טובה בינתיים של היוונים. אז הוא מגיע לניקולה וויצ'י, שתי שניות נשארו, צריך לזרוק. וזה נכנס! ווין! סלומון! חוקה גדולה. הכדור של בורשטיין. איזה יופי של כניסה של טל בורשטיין. טוב, הכדור של בורשטיין, הולך לזה וויצ'יץ'. פארקר מול קווינסי לואיס. עושה לו את הסיבוב, אבל נקבל את זיזיץ' בחילופי ההגנה של היוונים. פארקר משחרר את עצמו לזריקה ונועץ את הכדור הזה. כאילו, אתה יודע מה? תן לי לנזה את זה לבד. קום, ואלי דקר, 2006. הכדור של חריסיס מקבל את סולומון. חסימה של זיזיץ' בשבילו. וחטיפה של פארקר, זה יהיה נחמד, שימו לב, הופה! חזיש, ארבע לזרוק, ועוד עיבוד כדור של הקבוצה היוונית. עכשיו סולומון עולה לסל, הטייר ושתיים! פסק זמן מהיר שלוקח המאמן היווני. מעלן של 100% גם מהקו וגם מהשדה, אומנם רק זריקה אחת מהשדה עד עכשיו. הנה שרון ססון, מראה למה הוא נדרש. שלושה של ססון. הסיבוב הראשון של היורוליג היה גרוע מאוד, עד שהגיע ברצלונה ששחררה אותו בקיץ, היא לקחה אותו מציבונה, אמר אני אראה לכם מה זה ששחררתם, ומאז שחקן אחר. 49-45, ססון נותן לכדור הזה לבסטון, ובסטון קולה את השתיים, אסיסט יפה של שרון ססון. תור הזהב היה עם יואנידיס בשנות ה-90, כאשר הוא הוביל אותה לארבע אליפויות יוון, ופעמיים לגמר הליגה האירופית. הנה פארקר, שתי נקודות נהדרות. 71% מהשדה כאמור ללואיס. הנה ססון, החליט להיכנס עם זה. יופי של סל! הנה דרך שאפ, שולח את סלומון! עשר נקודות למכבי תל אביב עכשיו, זהו. ניקולה איתו, עכשיו סולומון, עולה לזרוק ומחליק את הכדור פנימה יפה מאוד. מבצע 1+1=2+2, ואני לא יודע על מה הוא שם מעל, זה ככה מה שנקרא יורם על הדרך, הוא חס תמיד. הוא אוכל כשר? אני לא יודע, אבל הוא אוכל הרבה. מה זה? מוציאים את הכדור הזה לשלוש נקודות של ניקולה וויצ'יץ', האסיסטו של וויל סולומון. איזה יופי, איזה יופי, וויל סולומון. אתה מבין למה הוא היה עצבן ליגה? הוא משחק מעט מאוד באירופה. האיש הזה קולע מצוין, יש הרבה טענות לדברים, לאספקטים אחרים במשחק שלו. וויל סולומון! אתה יודע מה שנקרא, הרי סדרת הכנה, לא עכשיו. סולומון מבחוץ. כאילו מישהו שלח לו אס-אמס, ארבל נכנס אותך בחוץ קודם. ריבאונדים למכבי מול 26
היוונים. הנה קפני, זה מה שהאיש יודע לעשות. אסיס ובורשטיין קצת איחר. כדור הולך לסולומון, שמונה לזרוק. שרון חוסם בשבילו, אבל לא מקבל את הכדור בפינה, וסולומון הולך לבד וקולע את הכדור. ערב מדהים של סולומון. סל של מכבי הם נתנו בחזרה והם קיבלו 24 נקודות מהספסל. קזלאוסקה משתמש המון בספסל וקיבל מכמה שחקנים שם תפוקה לא רע. בזר הכל משחק עם סקור גבוה שלא מקובל. חמש מחשב. הרדור של פארקר יחד עם בסטון, ססון, בורשטיין וויל סלמון. אין עבירה. כדור חוזר עכשיו לשרון ססון מבחוץ. שם את זה. שרון ססון. שלוש נקודות. עם 12 נקודות במשחק. טוב, ססון הולך פנימה. ומגיע לכדור! איזה יופי והללויה לשרון ססון. ססון באמת בערב נפלא. יש לו רגליים מהירות. הוא מפוקס לגמרי. חמש הפרש, 4 דקות לסיום. עוד פנימה לבאסטון, נוסיף יפה מאוד של סלומון, נדמה שהוא קצת צעדיק לסלומון, לא נורא. הדורים האלה, יודע לאיפה ללכת. בויצ'יק מקבל את הכדור. עושה את הסיבוב, ומחפיא, לוקח לעצמו את הריבאונד ומוציא את זה עכשיו. הנה את שאפ, יש שעות נקודות בדרך. דקות ו-12 מעכשיו לסיום המשחק, וויל סולומון מנהל את המשחק של מכבי עם פארקר ובויצ'יק שנכנס פנימה כדי לקבל את הכדור. פארקר רוצה להוציא את החמישית מלויס. איזה אסיף גדול של בויצ'יק ושרון ססון, הפעלה נהדרת של גבוהים. ססון, בויצ'יק ודרק שרפ, זו הלהקה הצהובה על המגרש. וסולומון מראה מה הוא יודע, איזה סל מדהים של וויל סולומון.